בבקשה, די עם הורות עדינה. אני פשוט כפכפתי לו את היד. הרי למי מאיתנו זה לא קרה שהגענו ללקוחה עם פעוט הביתה, שפשוט טיפס על כל השולחן, שפתחת עליו את כל הציוד, ופשוט החליט להעיף דברים על הרצפה. אני לא אשכח את הפעם הזאת, שפשוט הגעתי ללקוחה, היא כל כך לא החזיקה את הילד שלה, והוא פשוט הרשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה, והיא פשוט הייתה כל כך אדישה לסיטואציה. באיזשהו שלב אני כבר הייתי חייבת להתערב, והערתי לה, והיא באמת לא עשתה כלום, עד שבאיזשהו שלב הוא פשוט החזיק לי את הרצועה של כל המזוודה, ועוד שנייה עם כל המשקל גוף שלו קפץ למטה, ופיל לי את הכל. בשלב הזה אני פשוט תפסתי לו את היד, והתחלתי לקפקף אותה. אתם יודעים, בעדינות. עד שיעזוב, פשוט כי לאמא לא אכפת. תסבירו לי מה אתן הייתן עושות בסיטואציות כאלה. או אם קרה לכן משהו דומה. בסופו של דבר זה ציוד שעלה לי המון כסף. באמת לא בא לי לגרום לכן לשלם על זה. תראו איזה מהממת ניקול. איזה לוק יפה וחום עשינו לה. ממש גיבינג. טונג סחור. עוצרת נשימה. כן, גם הריסים שהדבקנו לה בצבע חום. תכתבו לי בתגובות מה דעתכן.